הגאון מווילנה אומר, ירוב קמתה לקחי תיזהלקה תל אמרתי. אומר הגאון מווילנה, מה זה תיזהלקה תל אמרתי? אומר הגאון מווילנה, תיזהלקה תל אמרתי, התל והגשם מגדלים. מה מגדל? אומר הגאון מווילנה, דע לך, יש אנשים לומדים תורה, הוא חושב, אני אלמד תורה, והתורה תשנה אותי. אומר, אתה התבלבלת, זה טוב שאתה לומד תורה, אבל בד בבד עם התורה אתה חייב לעסוק בתיקון המידות שלך. איך כתוב שם? סור מרע ועשה טוב. קודם כל סומרה, אחרי זה עשה טוב. אתה רוצה לשתול גינה, אתה לא יכול לשתול על הקוצים והברקנים ועל היבלית ועל, ה... ועל המחיה ועל הכלכלה. איך לנקש? למה אחר כך לא יגדל? הכל... כל העשב הזה יש לו טבע שהוא חונק את הצמח, חונק אותו, הוא נכנס לו בתוך השורשים, הוא לוקח לו את כל המים, הוא הורג אותו. מי שמכיר קצת גינות יודע מה הולך. אם אתה לא תנקש את העשבים, אוי ואבוי. הם משחיתים. אומר הגאון מבין, נדע לך. אדם שלא ינקש את העשבים שבקרבו, <laughs> לא די שהוא לא ילמד, ילמד תורה וזה לא יוריד לו את העשבים, אלא התורה נמשלה למים, או היא כל צמא לחול המים. <laughs> וממילא, אם יש בו עשבים, כשהוא ילמד תורה, התורה תגדל את העשבים שבו. התורה תגדל את המידות הרעות שלו. זאת אומרת, אם יהיו לו מידות רעות כזה גודל, הוא ילמד תורה מי הוא כזה גודל. זאת אומרת, לפעמים אדם שואל, איך זה יכול להיות שהוא לומד תורה ומתנהג ככה? הלא, בגלל שהוא לומד תורה הוא נהיה פרא אדם. כי הוא לא עובד על המידות שלו. הוא לא מבין שבמקום שהוא נמצא, שהוא לומד תורה, זה הכי מסוכן בעולם, המידות שלו גדלות. אם הן טובות, הן גדלות הטובות, ואם לא, גדלות הרעות. לכן, מה צריך לעשות? שלא יהיו לך קושיות, אל תגיד לי, תשמע, הוא לומד תורה, למה הוא נראה מתנהג ככה, הוא מדבר בצורה כזאת? הוא לא עובד על המידות שלך.